הלורד בלפור ובני לווייתו הגיעו לחיפה בשעה 3:30 ברכבת מיוחדת מבנימינה. הם סרו ישר לקבלת הפנים בטכניון. בניין הטכניון היה מפואר בדגלים עבריים ובדגלים אנגליים. בקבלת פנים זו השתתפו כ7,000 איש, המון שחיפה לא ראתה עדיין מימיה. את האורחים ברכו דוקטור ושיץ, ראש ועד העיר חיפה, ופבזנר, יושב ראש ועד הדר כרמל. חגיגיות והתרוממות רוח שררו במשך כל הזמן. בלפור ענה בנאום שתורגם על ידי סוקולוב, והביע את שמחתו על שנמצא באספה גדולה שנייה שיש לה יחס אל החינוך.